רבה. אז שלום לכולם, שמי אייל גרבר, מנכ"ל נובודסק. זה היה איתן, הוא מנהל מהנדס המכירות שלנו, ואנחנו פה, אני מנסה לכם וובינר מאוד מעניין על נושא של תחום הקוואליטי בפיתוח תוכנה אמבדד. אז בואו רגע נשתף את המסך שלנו. נעשה פה תצוגה. זהו. אחלה. אתה רואה את המסך שלי? כן, אתה יכול. מצוין. אז אחלה. אז נושא הוובינר הוא נושא של איכות בתחום ה-Embedded Software, between good intentions and day-to-day reality. כן, why embedded software quality degrades, and how teams can regain control. כן, למה תוכנה embedded הולכת ומדרדרת לאורך הזמן, ואיך אפשר שוב לתפוס שליטה. קצת רק הקדמה קצרה עלינו, ומה אנחנו עושים. אנחנו חברת נובודסק, נותנים כאמור שירותים בתחום פיתוח תוכנה embedded סביב הנושא של איכות. השירותים העיקריים שלנו בתחום ה-Dynamic Testing, כל מה שקשור ל-Unit Integration ו-System Test, plus Coverage, הנושא של כיסוי של בדיקות תוכנה, כל מה שקשור להקמת תשתיות של CI/CD ותחזוק שלהם, ואינטגרציה שלהם עם כלי איכות, כל מה שקשור ל-Architectural Analysis, ניתוח של ארכיטקטורה של הקוד, Static Analysis, הגדרה של הכלים האלה וקונפיגורציה שלהם, וכאמור, גם פיתוח התוכנה Embedded עצמו. אלה כל הדברים האלה שאנחנו מתעסקים איתם. אנחנו רוצים לתת לכם היום ערך ולדבר למעשה על הנושא של האיכות בפיתוח תוכנה Embedded, והאג'נדה היום זה, החלק הראשון זה ה-Introduction על למה בכלל יש פערי איכות בפיתוח תוכנה Embedded, מהם הבעיות שבדרך כלל יש, ואני אפילו אתן לכם כמה מקרים מעניינים שקרו בעולם, קטסטרופות אפילו, כתוצאה מכשלים בפיתוח תוכנה Embedded. חלק השני ידבר על הפתרונות עצמן, כל מיני כלי איכות ופתרונות של איכות שבתחום התוכנה Embedded, וזה Static Analysis, Dynamic Testing, שזה כולל בתוכו את הנושא של גם Unit Test, גם Integration Test וגם System Test. אני אדבר לכם בקצרה מה ההבדלים ביניהם, וכל מה שקשור לכיסוי ו-Coverage של הבדיקות האלה. Architecture Analysis של הקוד. והחלק האחרון זה Automation. כל מה שקשור לאוטומציה, עם CI/CD Automation, חיבור של הכלים האלה ואיך אפשר להריץ את הקוד בצורה אוטומטית. ובסוף נעשה איזשהו Q&A. אז החלק הראשון, מדברים על Introduction. למה בכלל יש פערי איכות ב-Embedded Software? אז קודם כל יש את העניין שאנחנו בכלל מריצים את זה על ה-Hardware. יש לנו אתגרים של Timing, Interrupts ו-Real Time, שאין את זה בתוכנה רגילה. יש לנו בעיה של Slow Feedback Loop, כן? שאנחנו צריכים גם כן לצרוב, גם להריץ על הטארגט, לעשות דיבאג שמה, לקבל חזרת המידע. כל האיטרציה הזאת היא מאוד מאוד איטית ומסרבלת, גורמת יותר אתגרים. יש לנו אתגרים של זיכרונות, יש כל של מגבלות של resources, כן? כל הדברים האלה משפיעים על היכולת שלנו גם כן לעשות הרבה טסטינג על הטארגט, גם לעשות אינסטרומנטיישן, ניתות coverage, מגבילים אותנו מאוד, כי אינסטרומנטיישן גם כן זה משהו אינסטרומנטיישן, מישהו לא יודע, זה משהו שהוא קשור לתהליך של בדיקת הכיסוי, ה-coverage, וזה איזושהי השתילה של קוד בתוך הקוד שלכם, זה מנפח תמיד את הקוד, לכן זה מגביל כמה גם אפשר למדוד coverage. יש לנו complex tool chains, כל מה שקשור ל-cross compiling, RTOS, אם אתם עובדים גם כן עם מערכות עם functional safety של רמת בטיחות מאוד מאוד גבוהה, הרבה פעמים הסטנדרט libraries מוגבלים, אתם יכולים לעשות dynamic memory allocation, יש המון מגבלות שקיימים ב-embedded שלא קיימים בתוכנות אחרות. וגם באופן כללי, ה-hardware first engineering, כן, זאת אומרת שהרבה פעמים מסתכלים, שמגיעים פיתוח תוכנה embedded, מסתכלים על זה בהיבט של מהנדס חשמל. קודם כל ניגשים לזה מבחינת בכלל חומרה, קודם כל עושים את הבורד, קודם כל מסתכלים על כל הפריפריות, נכנסים לזה רק, והרבה פעמים שמים את התוכנה כדרך אגב. שוב, זה לא תמיד ככה,
אבל זה הרבה מאוד מקרים בחברות שאני נתקל בהן, שזה המיינדסט, ואז התוכנה דווקא לא בסדר העדיפויות הראשונה, והרבה פעמים קורה כתוצאה מכך שיש איזשהו erosion באיכות. ואיזה באמת בעיות טיפוסיות אנחנו רואים בפיתוח תוכנה embedded? יש לנו בעיות של race conditions, task priority inversion, כן, task priority inversion זה למשל שאתה רוצה שאיזשהו task שהוא high priority ירוץ קודם, אבל בגלל task של low priority שרץ לפניו, תפס איזשהו resource, ששם עליו mutex ונער אותו, ה-higher task priority שרוצה לתפוס את אותו resource, לא יכול להתקדם, ובסוף בפועל הוא לא רץ, לדוגמה. יש כל מיני, וכל מיני real time violations, יש לנו uninitialized ו-undefined behavior, כל מיני דוגמה כשאנחנו לא מגדירים משתנים כמו שצריך, stack overflows, undefined behavior ב-C ו-C++, כל הדוגמה שאתם עובדים עם integer, עם signed integer, ואתם נותנים לו לעשות overflow, אז מהר מאוד מה שקורה, זה לא מוגדר. בהגדרה ב-C ו-C++, signed integer overflow הוא לא מוגדר מה קורה, האם זה אמור להתאפס לאפס? לפעמים זה כן קורה, אם זה לא קורה, זה בהגדרה undefined, אתם יכולים לקרות מקרים שזה קורה לא ממש מצפים שיקרה. יש עוד שלל של מקרים כאלה. error paths שלא נבדקו, כל מיני מקרים נדירים שלא בדקנו אותם, כל מיני recovery logic, מקרה שאיזושהי חומרה מסוימת קורה למקרה קצה כזה או אחר, שאנחנו דאגנו לטפל שיהיה לה recovery, וצריך אבל לוודא שכל הדברים האלה אכן עובדים, וזה לא תמיד קל לבדוק את המקרים האלה. integration online discovery, כמובן שאנחנו מאוד מאוד תלויים בחומרה שלנו, אז הרבה פעמים אנחנו נתקלים בבעיות רק כאשר אנחנו עובדים סוף סוף עם החומרה, ו-architecture erosion, בתוכנה הרבה פעמים ב-embedded software, כן, יש לנו כאמור, בכל תוכנה יש שכבות, אבל גם ב-embedded software כמובן יש הרבה שכבות של המיקרוקונטרולר, של הסימסיס, דרייברים, ואתה יכול לדבר הרבה מאוד שכבות פה, ואם אתה לא זהיר, אתה יכול לגרום לאיזשהו בלגן עם כל השכבות האלה, ולגרום לקוד שהוא נקרא קוד ספגטי, קוד בלגן, מאוד מאוד קשה לתחזק אותו, ויכול לגרום גם כן להרבה מאוד בעיות. בואו נדבר כאן כמה מקרים אמיתיים של כשלים נוראים שקרו בעולם, זה חלק ככה מעניין בשביל העניין, שמצערים מאוד כתוצאה מבעיות איכות בתוכנה embedded. אז מקרה מפורסם זה אריאן 5, שזה חללית מאירופה, שבשנת 96 שלחו אותה לחלל, לא זוכר מה היה המטרה שלה, אבל היה פה פשוט בעיה פשוטה של overflow, כאשר היה conversion מ-64 ביט ל-16 ביט, זה גרם לקריסה של כל המערכת, היה פה איזושהי הנחה שמשתמשים בקוד של אריאן 4, שזה החללית הקודמת שעבדה בסדר, ורק היו כמה שנים קלים, אז היה אפשר להשתמש בהרבה reusable code, לא נבדק כמו שצריך, וקיבלנו חללית שהתפוצצה שניות אחרי שהיא שוגרה, והפסד של $370 מיליון, וכל המישן הלך לפח. עוד מקרה מאוד מעניין זה הנושא של ה-Mars Climate Orbiter, איזשהו חללית שנשלחה למאדים ב-99, שהמטרה שלה הייתה גם כן לנתח את האקלים בכוכב, וגם פה היה פה איזשהו חוסר תיאום בין מודול אחד שהוא בכלל עבד ביחידות אמפיריות, ומודול אחר שעבד ביחידות של מטרים, היה פה איזשהו חוסר תיאום שלא נבדק כהלכה, וכתוצאה מכך חללית נהרסה ונשרפה בכניסה שלה לאטמוספירה במאדים, הפסד של $125 מיליון של החללית הזאת. נדבר קצת על מקרים שעל כדור הארץ, על מקרה של medical device, Therac 25 Radiation Therapy System, זו מערכת שהמטרה שלה הייתה לתת טיפול לחולי סרטן באמצעות מתן כמויות מדידות של רדיואקטיביות נקודתיות בשביל הטיפול בגידולים, וזה היה במהלך ניסויים קליניים, אז מזל שלא המונים של אנשים נחשפו לזה, אבל היה פה איזשהו race condition ולא מספיק נקודות fail safe ונקודות recovery שמנעו את השגיאות שקרו פה, וכתוצאה מכך היה פה radiation overdose שקרה להרבה מאוד חולים, וזה נגמר בהרבה מאוד מקרי מוות, וגם הרבה מאוד מקרים של פציעות חמורות. מקרה רביעי מאוד מעניין, זה גם של טויוטה, עם ניהול של מצערת, והמצערת של במנוע,
וכאמור, זה קרה בשנת 2009-2010, היה פה גם כן בעיה לא היה פה טיפול בדאבל פולט, או אפילו בסינגל פולט, סינגל פולט ריקאברי, לא עשו מספיק ריקאברי, לא עשו מספיק בדיקות, לוודא כאשר יש סינגל פולט פיילר, שהריקאברי הוא אכן אמין מספיק, וזה קרה למצב של המצערת איבדה שליטה בהרבה מאוד מקרים, וזה גרם לעשרות של נפגעי נפש, מעל 9 מיליון ריקולס, ומעל 1.2 מיליארד דולר קנסות, שלא לדבר על הנזק התדמיתי, שיווקי ומחירות שלא קרו. פה יש לנו עוד מקרה אחרון של זון, במערכת של מייקרוסופט, מדיה פלייר, שזה איזשהו, זה לא משהו של תוכנה, זה ממש איזשהו מודול חומה שהם מכרו פעם ב-2008, שהם לא טיפלו בשנה מעוברת, ופשוט לא חשבו לבדוק את זה. זה גרם לכל המערכות, כאשר הם עלו בתקופה הזאת של השנה המעוברת, שהם נתקעו, ולמעשה כל המכשירים האלה, הם מדברים על אלפים, לא, מאות אלפים, לא אפילו מיליונים, שהיו בלתי ניתנים לשימוש, עד אשר לא היה איזשהו עדכון לתאריך מבחוץ, אני לא יודע איך הם שינו את זה ותקנו את זה, אבל כל יוזר היה בעצמו צריך לתקן בעצמו את המכשיר שלו, ויש כאלה שלא ידעו כמובן מה מדובר, וזרקו את זה לפח, אבל אנחנו מדברים על מיליונים של מחשבים. כן. רבותיי, בואו נשמור רגע, מי שאגב רוצה לדבר, אז בסוף יהיה לנו זמן ל-Q&A. בסדר? עכשיו אני מדבר איתכם על הפתרון, על הנושא של איזה כלים אפשר להשתמש כדי לתת לנו באמת מענה לנושא של איכות, תחום התוכנה embedded. יש לנו את הנושא של Static Analysis. אני מניח שהרבה מכם ואפילו משתמשים, זה לא יותר מדי חדש שלכם, אבל מה שכן מעניין זה שיש בתוך העולם הזה של Static Analysis הרבה נגיד פתרונות שונים או תובנות שאפשר לקבל. אז בואו נסתכל פה על מה Static Analysis הוא עושה. קודם כל לא צריך להריץ את הקוד, פשוט מסתכל על הקוד כמו שהוא כתוב. אז זה מאוד נוח כי אתה לא צריך חומרה בשביל זה. ומה הוא מוצא? זה מה שאני רוצה להדגיש בפניכם, שהוא יכול ליצור code duplication, יכול ליצור code complexity, הוא יכול ליצור coding rule violations, כן, הם עובדים לפי תקנים של מיסרה, סרט, SAR וכדומה, dead או unreachable code. יש כל מיני כלים שונים שהם יכולים ליצור חלקים מהדברים האלה, ויש כאלה שיודעים ליצור את הכל, תלוי איזה כלים משתמשים. וזה מאוד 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 נוח ושימושי בשביל CI/CD, בשביל פידבק מהיר, וזה בדרך כלל אחד הכלי הקולטי הראשונים שהם מכניסים לחברות. ויש לנו גם בזה open source, ויש גם commercial tools, open source מאוד ידוע, CPP check, ויש אחרים, ובין מה שמאוד מפורסם וקיים בדרך כלל בישראל זה Parasoft, Clockwork, וגם יש את Axivion, QA מיסרה, שוב, כאמור כולם הם מאוד טובים, אבל כל אחד נותן מענה על איזושהי קומבינציה של הפתרונות האלה, של מה זה מוצא, כן? ויש חלקם שנותנים אפילו את הכל, כמו לדוגמה ספציפית Axivion, אני יודע שהוא נותן ממש את כל הדברים. בואו נדבר קצת על Dynamic Analysis, Unit Test. כן, בתוך Dynamic Analysis אני מדבר איתכם על 3 דברים, יש גם Unit Test, גם Integration Test וגם System Test. אז עכשיו אנחנו נתחיל עם Unit Test ואני אסביר לכם את ההבדלים בין כולם. אז כאמור, Unit Test אנחנו בודקים משהו ממש מבודד, בדרך כלל לרמה של פונקציה. אתה ממש רוצה לבדוק פונקציה בודדת, לראות איך היא עובדת, ואתה יכול לעשות את זה באמצעות לעשות פייק ומוק לכל מה שמסביב. הפונקציה הזאת קורית לפונקציות אחרות, אתה עושה להם פייקים, אתה עושה להם מוקים, אתה עושה להם סטאבים, כן, זה כל מיני טרמינולוגיות שונות, איך לקרוא לדברים האלה. אני לא אכנס לטרמינולוגיות האלה בסשן הזה, אבל בעיקרון זה לעשות זיוף או פייק לכל מה שמסביב, ואתה יכול לסמלץ מה הפונקציה הזאת, איך היא מתנהלת. אתה יכול למצוא כל מיני בעיות של לוגיקה וכל מיני edge cases שמיוחדים לפונקציה הזאת, ואתה גם יכול לבדוק את כל האינפוטים. אם יש לך אינט, אתה רוצה לבדוק גם מינוס, גם פלוס, גם אפס וכדומה. אתה יכול לבדוק את כל המקרים שנוחים לך, וזה מאוד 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 חשוב. באמצעות, אגב, בגלל שזה יוניט טסט, אתה מאוד מבודד מכל שאר התוכנה, שאתה בודק כל פעם כל פונקציה, מאוד נוח לבדוק את זה גם על ה-PC. כן? לא חייבים לבדוק את זה על הטארגט,
אתה מבדד את עצמך למעשה רק לשכבה האפליקטיבית, אז זה מאוד נוח גם כן לבדוק את זה על ה-PC, וזה מאוד מאוד קל להגיע לרמות coverage מאוד גבוהות ומאוד מהר. ושוב, כלים טיפוסיים, יש לנו גם open source, גם commercial, ויש גם אפשרות לעשות אפילו custom, זאת אומרת ממש לבנות Unitas framework ייעודי, בשביל שישמש בדיוק את המטרות שלך. זה גם דבר שאנחנו עושים למשל עבור אחד הלקוחות שלנו. כל המקרים האלה אגב, זה כל הכלים האלה, אנחנו השתמשנו בכולם, אנחנו באמת ממליצים עליהם, כל אחד בהתאם לנסיבות והצרכים שלו. מה זה integration test? integration test זה למעשה שאתה לוקח כמה מודולים של תוכנה, או כמה פונקציות, אתה מאגד אותם ביחד. אתה כבר לא בודק ממש פונקציה בודדת, אתה לוקח ממש כבר כמה מודולים, זה כבר, תסתכלו על זה כמו האמצע שבין הסיסטם טסט, שזה בודק את כל הסיסטם, לבין ה-unit test המינימלי. אז זה משהו באמצע. וזה יכול לנוע בין פשוט שתי פונקציות, לבין כמעט כל הסיסטם. זה יכול לנוע בין, ממש לאורך כל הספקטרום. אפשר גם להריץ את זה על ה-PC, גם על הטארגט, בהתאם לנסיבות, ופה אתה יכול למצוא כמובן בעיות שאתה לא היית יכול למצוא ב-unit test בלבד, וזה מאוד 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 יעיל, ומאוד נוח לעבודה. גם פה אתה משתמש במוקים, בשביל למעשה לסמלץ כל מיני סצנריו שאתה רוצה, ולבודד את עצמך משאר הקוד, אותו אתה לא רוצה לבדוק. כאמור, הכלים שאפשר להשתמש בשביל integration test זה אותם כלים בדיוק כמו בשביל ה-unit test. אבל זה לא כך בשביל ה-system test, עכשיו אתם תראו, system test שרוצים לבדוק את כל המערכת, זה כבר בדרך כלל צריך לבדוק את זה על הטארגט עצמו, על ההארדוור עצמו, אתם ממש רוצים לסמלץ ממש את כל הנסיבות, בין אם זה זיכרונות, הטיימינג, פריפריה, אז החומרה, הכל אתם רוצים בדיוק שיהיה אותו דבר. אז זה כבר דברים שאתם לא יכולים, בדרך כלל תגלו פה דברים שאתם לא יכולים לגלות, כמו ב-integration test, כמו למשל stack overflow, racing conditions וכדומה, ואתם יכולים לבדוק גם כן כל מיני fault handlers וכל מיני recovery שקשורים גם כן לחומרה, שאתם קשה לכם לסמלץ בדרך כלל עם תוכנה בלבד. אז כאמור, כל השיטות האלה, כל השלוש ה-dynamic testing elements האלה, unit, integration ו-system, הם מאוד מאוד רלוונטיים להשתמש בכולם. ואיך עושים אבל ב-system test? system test אפשר לעשות באמצעות manual testing, כן, ממש לקחת את החומרה שלך, ולהתחיל לבדוק אותו. אתה מריץ את כל המערכת, אבל אתה מוגבל למה שאתה יכול לעשות. זה קצת יותר חודרני, כן, להיכנס יותר לעומק של הקוד, אתה יכול להשתמש באיזשהם API commands, לעשות לך איזשהו מודול ייעודי בתוך הקוד שלך, שיכול לקבל פקודות מבחוץ, יכול להיות לדוגמה serial commands, דרך UART, דרך R232, ולקבל דרך מה-PC, לשלוח את הפקודות האלה, אתם יכולים לעשות איזשהו טול או איזשהו סקריפט שקורא ושולח אותם. אבל גם פה אתם מאוד, יחסית יכולים להיות מאוד מוגבלים במה שאתם יכולים לעשות, וכדי רוצים לקבל עוד יותר חזק, אז אפשר להשתמש באותם אלמנטים של integration test, כמו שהזכרתי מקודם, בכלים של אותם כלים של ה-unit test שהזכרתי, הרבה מהם אפשר להשתמש בהם גם בשביל system testing, כל אחד תלוי, כן? יש מגבלות ותלוי איך התוכנה שלכם, טעון בדיקה, כן? ויש ממש גם כלי מאוד מעניין שנקרא EM Apps בסגר, אין לי זמן להרחיב עליו כרגע פה, אבל זה גם כן איזשהו כלי חדש יחסית, מאוד מעניין, זה אפשר לדבר בסשן אחר. ומה הם האתגרים בלבדוק על באמת תוכנה אמבדד? זו הסיבה שהרבה פעמים נמנעים מזה, או אנשים מסתבכים עם זה, ואני רוצה לדבר על זה רגע פה. אז באמת, הזכרתי חלק מזה מקודם, שאנחנו מוגבלים בכמות הזיכרון, ה-CPU resources, בשביל גם לעשות את הטסטינג, גם בשביל לעשות את ה-coverage, גם זה מאוד איטי, כן, כאמור, עם ה-feedback cycles, סליחה, שכאמור אתם צריכים גם כן לצרוב, להריץ, לקבל חזרת את המידע, אז זה הרבה יותר מסורבל מאשר להריץ את זה על ה-PC. שוב, כאמור אתם רוצים לקבל את המידע הזה, לקבל כל מידע, לקבל את ה-coverage results, לעשות extraction, זה יותר מסורבל. כל מה שקשור ל-tool chain, כן, כל הכלים שהזכרתי לפני כן, לעשות איזשהו, לגרום להם לעבוד עם קרוס קומפיילר, לא תמיד זה אינטואיטיבי בכלל, וחשוב להכיר בזה, ויש פה איזשהו אתגר תמיד, זה מעשי ואפשרי, אבל זה אתגר. גם coverage tool compatibility, זה גם הכלים שתכף אני אדבר עליהם. Compiler optimization, זה משתמשים באופטימיזציה, זה יכול להשפיע
על היכולת שלכם גם כן לעשות coverage, לבדוק וכדומה, צריך להכיר בזה ולקחת את זה בחשבון. ויש לנו את הפתרון לכך, שזה לעשות טסטינג על ה-PC. וגם זה בא עם בעיות אחרות, אבל מה שאני רוצה להגיד, שאם בודקים על ה-PC, אנחנו פותרים את כל הבעיות שמוזכרים כאן. אוקיי? אבל יש אתגרים טכניים אחרים, כן? זה כאמור פתרונות בשביל Unit Test ו-Integration Test, אני מדבר בעיקר. כאמור, System Test חייבים לבדוק על הטארגט, כן? אבל אם אתם רוצים Unit Test ו-Integration Test לבדוק על ה-PC, אפשר לעשות את זה, אתה פותר את כל הבעיות הקודמות, אבל צריך לדעת לפתור בעיות אחרות, אתה צריך לגרום לתוכנה שלך להתקמפל עם C-Lang, עם GCC, לדעת לתמוך במעבר נניח מ-32 ביט, 8 ביט, מה המעבד שלכם עובד, פתאום אתם עוברים ל-64 ביט, הרבה מקומות בקוד יכולים פתאום לא לתמוך בזה, וצריך לדעת לטפל בזה. כל מיני compiler specific directives, אם עבדתם כל מיני directives של cost compiler, של ARM compiler מסוים, זה לא פתאום יעבוד עם GCC, עם כל מיני directives ספציפיים, כמו פרגמה וכדומה, שעובדים עכשיו עם ARM compiler, לא עובדים עם GCC. אז אם אתם מכירים את הטרמינולוגיות האלה, צריך לדעת להתאים אותם ולשנות אותם. וכאמור צריך גם לדאוג לעשות מוקינג לכל ההארדוור ושכבות הארטוס. אז גם, אתה יכול, ולכן זה לא טוב כאמור לעשות לסיסטם טסט, אבל אמרתי זה טוב ליוניט טסט ואינטגריישן טסט, וזה נהדר. וכל הדברים האלה כאמור, יש מתודולוגיות, יש שיטות איך לעשות את זה בצורה טובה, אנחנו תמיד יכולים לעזור לכם. והדבר האחרון פה בנושא של הכלים, זה לא האחרון, זה אחד לפני האחרון, זה ה-code coverage. יש לנו את הנושא של הכיסוי של הקוד, כן? מה זה נותן לנו? לבדוק כמה מהקוד שלנו כוסה על ידי טסטים. שוב, אני יודע שאני מדבר פה על דברים שלחלק מכם הם ממש ידועים כבר והם obvious, ולחלק הם לא. אז אפילו אם זה גם משהו שהוא obvious, תשארו איתי, תראו שיש דברים שאולי בתוך משהו שאתם מכירים, שיש משהו שאולי בכל זאת איזשהו ניואנס שאתם לא הכרתם. אז בתוך ה-code coverage זה נשמע מובן מאליו, בסך הכל בודק את הכיסוי של הקוד, זה נותן לי ממש גם אינדיקציה טובה לכל הרשויות הרגולטוריות, מי שעובד ברשויות רגולטוריות כמו תחום אוטומוטיב, אירוספייס, מדיקל, כן? אז חשוב להגיש הרבה פעמים דוחות של כמה הקוד אכן כוסה וכמה הוא אפקטיבי, כמה הטסטים אכן אפקטיביים, ואפשר לבדוק כל מיני שיטות של coverage, function coverage, statement coverage, branch, decision coverage, MCDC, זאת אומרת, איך אני מודד את הכיסוי, כמה פונקציות נבדקו, כמה שורות קוד נבדקו, כן, האם כל ההחלטות, כל ה-decision, כל ה-branches אכן נבדקו, אתה יכול ממש לבדוק את עצמך, את האיכות של הבדיקות שלך, וחשוב לזכור שזה שיש כיסוי גדול וגבוה, לא אומר שהקוד עדיין 100%, כן? אין ספק שזה כלי נהדר לתת אינדיקציה לרמת האיכות של הבדיקות שלכם, ולאיכות של הקוד, וזה לא פותר אתכם, אבל מה שכן, ההפך הוא בוודאות נכון, שאם יש לכם low coverage, אז זה אומר שבוודאות הקוד שלכם לא בדוק כמו שצריך. זה בוודאות אתם נמצאים במצב שהוא לא אידיאלי, ושווה לפתור את הבעיה הזאת. וכאמור, בתחום הזה גם כן יש לנו כלים שהם open source, כלים שהם commercial, יש את G-Cove, יש את GCC, G++, יש LLVM Cove של C-Lang. החסרונות בכלים האלה זה שהם, שוב, היתרון זה שזה חינם, החיסרון אבל שזה, יש שם מגבלות כמה, איך אתה יכול לקבל דיווחים, דוחות שאתה יכול להשתמש בהם, limited coverage types, כן, אתה לא יכול למשל לבדוק את ה-MCDC coverage, ה-instrumentation, זה משהו שהזכרתי מקודם, שמשהו שעובר בתוך הקוד שלכם, ולמעשה משמש את הכלי coverage לבדוק איזה חלק מהקוד אכן הגיעו אליו, אז זה משהו שמנפח את הקוד, אין מה לעשות, תמיד יש instrumentation בכלי coverage, אז כאשר אתה רוצה להשתמש בכלי coverage, זה מנפח לכם את הגודל של הקוד, והכלים ה-open source האלה לא עושים את זה בצורה האופטימלית. לכן אתם תקבלו קוד שהוא עם הרבה אינסטרומנטיישן ונופח הרבה יותר, וקשה יותר לכן לבדוק את הכיסוי, במיוחד שזה embedded, אתה מוגבל בזיכרונות. אבל אם אתה משתמש ב-commercial tools, חלק מלא שהזכרתי מקודם, עם ה-unit testing, הם מכינים בתוכם גם coverage כבר מובנה, שזה נהדר, וגם בדרך כלל האינסטרומנטיישן שם כאמור הוא מאוד מאוד יעיל. וכל החסרונות שהזכרתי לפני כן הם כבר לא קיימים, ואגב, יש גם מודל היברידי כזה, אם מישהו רוצה לכתוב טסטים עם איזשהו Unit Test Framework, כאילו open source, כמו Google Test לדוגמה, או Unity, אבל רוצה להשתמש ב-Coverage Tool יותר איכותי, יכול למשל להשתמש בכלי שלמשל נקרא TestWell CTC++, של חברת VerifySoft, שזה כלי שהוא מודד Coverage ממש ממש איכותי, אנחנו במקרה גם משווקים אותו פה בישראל,
אבל עוד למשל כלי שנקרא קנטטה, גם הוא יכול לעבוד בצורה היברידית הזאת עם גוגל טסט באופן ספציפי. שווה להכיר. והכלי האחרון שאני רוצה לדבר איתכם עליו זה Architecture Analysis, זה בודק איך הקוד הוא בנוי, והארכיטקטורה שלו, לראות שהקוד מחובר כמו שצריך, מנתח את ה-dependency, מנתח את השכבות, ואנחנו יכולים לגלות למעשה בעיות של תלויות שאנחנו לא רוצים שיהיו, וכל מיני סייקלים בתוך הקוד שאנחנו לא רוצים שיהיו, כל מיני לופים שיכולים לקרות לנו בטעות, ואם אנחנו לא משתמשים בכלי כזה, אנחנו לא על הקוד כל הזמן, יכולים מהר מאוד לאבד שליטה עליו. אנחנו מה שמקבלים architectural erosion, כן? שחיקה של הקוד. וזה ממש גורם לכך שהקוד הופך להיות לא טסטבילי, זאת אומרת, חייבים את זה בשביל שהקוד יהיה טסטבילי, לא יהפוך להיות מסובך, וממש אנחנו נהיה בשליטה על הקוד שלנו. ואם מישהו רוצה להשתמש בכלי אופן סורס, אז היחידי שיכולתי לחשוב עליו, כי אין הרבה בתחום הזה, זה Doxygen, זה בסך הכל כלי לדוקומנטציה, אבל הוא מאפשר לכם גם כן לעשות איזושהי ויזואליזציה מסוימת של הקוד שלכם, שזה נחמד, זה עדיף מכלום, אבל אם מישהו רוצה קצת להשתמש ולהשקיע, אז יש שני כלים אנחנו מאוד ממליצים עליהם, נקרא Axivion או Latix, כלים נהדרים ל-Architecture Analysis, והם באמת מהשורה הראשונה. החלק האחרון פה אצלנו היום זה הנושא של אוטומציה, בתחום של תוכנה Embedded. אז בתחום של תוכנה Embedded אנחנו מדברים הרבה פעמים באוטומציה תשתיות של CI/CD, כן? ואגב, כשאני אומר CI/CD, אני אומר את זה בנשימה אחת, הפוקוס הוא בעיקר על CI. ב-CD, כאילו יש Continuous Integration, Continuous Deployment, Deployment יש פחות כאוטומציה, זה פחות המשקל באוטומציה שיש בתחום ה-Embedded בדרך כלל. בדרך כלל בתחום ה-Embedded עיקר המשקל הוא ב-CI, רוצה לעשות אוטומציה לכל הכלים שהזכרנו, של הביט, של הטסטינג, של ה-Quality Checks, בכל שלב. כן, וזה הופך את זה הכל להיות יותר יעיל בשביל מפתחים, ואנחנו יכולים לגלות בעיות הרבה יותר מוקדם, ולעשות regression testing בצורה אוטומטית, להוריד את ההתעסקות הידנית והכל, והכל יותר איכותי. וכמובן, כלים ידועים בתחום הזה, זה Jenkins, GitHub Actions, GitLab CI/CD, Azure DevOps ואחרים, זה תחום ענק, ואלה רק ככה חופן של דברים כלים שרציתי להזכיר בתחום הזה. ואיך נראה בדרך כלל פייפליין טיפוסי, עושים בדרך כלל איזשהו commit או merge request, מתחילים בלעשות איזשהו cross compilation של הטארגט, וגם compilation על ה-PC, במידה ורלוונטי לטסטים שרצים על ה-PC, עושים גם static analysis, architecture analysis, כן, אפשר להגדיר גם כל מיני חוקים בארכיטקטורה, אז הכלים האלה יודעים לגלות, עברת על החוק הזה, אסור שהשכבה הזאת תדבר עם השכבה הזאת, אז זה חלק מה-architecture analysis, זה מה שעוזר לך לגלות, שיש עבירה על החוקים, יש את ה-dynamic testing שהזכרתי מקודם, שמריצים בצורה אוטומטית, unit test, integration test, system test, ולאסוף את כל ה-coverage, וכמובן, בסוף, test results, coverage reports, כל הדוחות והכל מוצג ומוזן חזרה ל-CI, בין אם זה לתוך ה-GitHub שלכם, או ה-GitLab, או Bitbucket, עם מה שאתם לא משתמשים. עכשיו, בעיקרון אנחנו סיימנו את המצגת, קצת חרגנו בזמנים, אני חושב, אבל אני רק רוצה להזכיר באמת שני שקפים אחרונים, רק להזכיר ככה משהו, הראשון פה זה נושא שאני מאוד רוצה לדבר עליו, אני רוצה לעשות לכם כמו טיזר כזה, משהו שאני הולך לעשות עליו מצגת בהמשך, שככה תהיו קשובים, יהיה איזשהו וובינר בהמשך על זה, נושא של Development ו-Testing עם AI. כן, אני הולך אז לדבר איתכם על מתודולוגיות נכונות לפיתוח באמצעות AI, ב-Embedded, איך אפשר להשתמש ב-AI כדי להאיץ את קצב הפיתוח והבדיקות והטסטינג, כן, גם לכתוב את הטסטינג בצורה מהירה מאוד ויעילה יותר, ו-Closed Loop Testing with AI. Closed Loop Testing זה אומר שממש מנגנון אוטומטי שעוזר לכתוב את הטסטים בעצמם ולהריץ אותם בשיתוף פעולה עם הכלי coverage, שכל הזמן אתה רואה איזה פערים נשארו, וזה חוזר חזרה, מזין ל-AI, יוצר עוד טסטים והכל מזין את עצמו בצורה אוטומטית, אתם מקבלים, וכמובן צריך פה התערבות אנושית מסוימת, ביקורת אנושית, אבל לתת הרבה יותר חופש ל-AI לרוץ על זה, אתם יכולים להשיג פה דברים מדהימים,
ובאמת להקפיץ את תחום האמבדד קדימה בצורה דרמטית. ואיזשהו case study האחרון, זה השקף האחרון, רק שתבינו באמת בקצרה מה אנחנו יכולים לעשות בשבילכם, אם זה רלוונטי. דוגמה של איזשהו case study לחברת מכשור רפואי שעבדנו איתה, עשינו לה הקמה של תשתיות CI/CD עם ג'נקינס וגיטהאב, כתבנו לה כל התוכנה embedded יחד עם ארטוס ב-C++, לפי סטנדרטים של פוסה, Functional Safety, יחד עם BLE, עשינו אינטגרציה עם כלי איחוד של אקסיביון וקנטטה, כן, אקסיביון זה Static Analysis ו-Architectural Analysis, והקנטטה זה כלי שבודק Unit Testing, Integration Test, וכאמור, יצרנו את כל הטסטים כמובן, והקמנו גם את כל התשתיות ואת התהליכים הנכונים לעבודה מבחינת פיתוח, כן, עבודה עם גיט, Pull Request, Branch Protection Rules, כל התהליכים האלה והכלים הנלווים הטמענו בחברה הזאת. זאת אומרת, החברה הזאת יש לה את המפתחים שלה, והם המשיכו את העבודה עם התהליכים האלה שהגדרנו להם. אז תודה רבה. זה המצגת שהייתה לנו להיום, ואם יש לכם עוד איזשהם שאלות למישהו, אני אשמח לענות.